נכון שתמיד רציתם לדעת מה המעצב שלכם באמת עושה? איפה הוא מסתובב, מטייל, איך הוא ככה מלקט לכם את כל הדברים הכי שווים לבית? זה מה שאני רוצה להראות לכם בערוץ שלי ממש כאן. היום אני מציגה לכם את הפרק הראשון של העונה הראשונה, פרק שכולו על טהרת האקססוריז. איך אקססוריז יכולים לשדרג ולשנות את כל הבית, את כל החללים של הבית, אם זה חלל ציבורי, אם זה חדרי שינה, מקלחות. אנחנו ממש ככה נטייל בחנויות, נקבל טיפים, אני אראה לכם כל מיני דברים מעניינים שאפשר לעשות, גם בלי לקרוע את הכיס. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad. אני מתחילה את המסע שלי בדרום הארץ. הגעתי לבקר בחנות המקסימה בר פרחים וכלים לבית באשקלון. חנות קטנה ועמוסה בכל טוב. אפשר למצוא כאן כלי מטבח מיוחדים, מגוון קדים ועציצים, כריות נעימות והרבה דברים שעושים חמים בבית וטוב על הלב. אהלן. אז ספרי לנו קצת, ספרי לנו על החנות, על הקונספט של החנות. החנות נפתחה לפני 25 שנה, מאהבתי ליופי ולאסתטיקה. אם שואלים אותי במה אני עובדת, אז אני אומרת שאני לא עובדת, כי עובדת זה מלשון עבדות. אז אני עוסקת בייעוד שלי. ולכן כל מי שמגיע לכאן, אני באמת נותנת לו מענה אמיתי. מה בעצם הסגנון של החנות? אם היית צריכה ככה להגדיר בכמה מילים, מה... אני חושבת שאני מביאה, זאת אומרת, הערך המוסף של הגלריה אצלנו, שאני מביאה לא טעם לטעם אחד בלבד. שזה מה שהכי חשוב. כן. ואני בתור מעצבת שבאה לפה וככה מלקטת עבור לקוחות, זה כיף, כי אפשר באמת למצוא פתרון באמת לכמעט כל סגנון של נכון, בית. נכון. יש לך איזה שהם פריטים שאת ככה מחוברת אליהם, במיוחד שאת אוהבת, שהיית רוצה להראות? אני באופן האישי שלי מאוד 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 מחוברת לטבע. זה אומר שאני אוהבת את העץ ואת הצמחייה, אני מתה על זה. טוב, ורד, רציתי גם לשאול אותך, מה זה בשבילך אקססוריז? אקססוריז זה לדעתי התכשיטים של הבית. אנשים יכולים לקנות את הסלון הכי יקר, את פינת אוכל הכי יקרה, אבל אם לא יהיה את התכשיטים בבית, זה לא ייראה וואו. זה בדיוק השדרוג הזה. ואם היית צריכה לתת ככה לסיום איזשהו טיפ קטן או איזושהי עצה למי שרוצה כן לשדרג את הבית עם אקססוריז, אבל בוא נגיד אין לו תקציב גדול או הוא לא יכול להשתלט עכשיו על כל הבית. אז לבחור דווקא בפריטים גדולים. אוקיי. פריטים הקטנים תמיד אפשר להוסיף. ורד, תודה רבה. ממשיכים לתחנה השנייה, החנות של גלי לבנה. אם אתם מחפשים להכניס את הטבע הביתה, זה בדיוק המקום בשבילכם. בין המעברים בחנות תוכלו למצוא עציצים במגוון גדלים, כלים מקש ובטון, כריות בבדים רכים, והרבה כלי רוח שיעשו לכם חסק החגיגה. אנחנו בחנות של גלי לבנה, המהממת. וככה בואו, רציתי שתספרי לנו קצת על החנות, על הסגנון, קונספט של החנות. החנות התחילה בקטן וגדלה, גדלה, אפילו בלי שנשים לב ובלי שליטה. אנחנו משתדלים לייצר לאנשים את האפשרות לעשות שינויים בבית, בלי להרגיש שזה נורא כבד להם בכיס, ובלי להפוך להם את הכלכלה בצורה משמעותית. זה חשוב ממש לדעת שאפשר לעשות את זה גם בקטן. אנחנו משתדלים להביא לחנות הרבה דברים שבאמת אפשר ליצור אווירה בלא הרבה כסף. נלחמים על מחירים ללקוחות שלנו.
שזה המוטו שלנו. תראי לנו קצת פריטים שאת אוהבת ככה, נבחרים שלך. אני מאוד מאוד אוהבת שפע. קודם כל, כשבנראות של הבית יש שפע, זה נותן להרגיש בית. מסכימה. זה מבחינתי האלף בית. אני יודעת שהעולם מאוד מאוד אוהב שחור. אני אוהבת שחור ונגיעות, אני מתה על בהיר. זה נותן לי אור בחיים, הבית שלי מלא בלבן, אני אוהבת את זה, אני חולה על זה, אני אוהבת להכניס חומרים כאלה שהם נותנים קצת תחושה של טבע, המון המון ירק, ושוב אני אומרת שפע, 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 כמה שיש יותר שפע זה מרגיש יותר בית בעיניי. משלב. כן. ונגיד למשל עכשיו יש לי איזושהי פינה שבא לי לתת לה טאץ' כזה מעניין. בוא נגיד שהגוונים של הבית שלי הם די ניטרליים, אני לא מקובעת על שום דבר. איך היית ממליצה לי לשפצר? אז קודם כל אפילו לקחת שטיח קטן לפינה, משהו עגול, פינתי כזה קטן, להושיב עליו קורסה, לשים מאחורה איזשהו ירק כזה שנותן רקע לקורסה, וכבר אתה נותן לזה מין רגשה כזאת של חמימות. כמו פינת חמד כזאת קטנה בבית. אז חשוב באמת להגיד שאפשר גם להגיע ולהראות צילומים ככה של הבית ולעזר ולקבל השראות. כל הצוות הוא בנות שהן מעצבות, אנשים מגיעים מהבית עם תמונות. יש לנו שירות חדש דרך אגב שאנשים יכולים לצלם לנו את הבית שלהם, לשלוח לנו תמונות. יפה. איזבל מגיעה אליהם עם אוטו מלא בדברים. איזה היא מסדרת מה שהם רוצים, הם אוטו של משאירים, פינוקים. ומה שלא לא, והם משלמים לאיזבל על השעות עבודה שלה. מדהים. כן. רעיון אז עם מהמם. הקורונה היום בכלל... זה חוסך לנו את כל היציאה. תודה מהמם, לך. מהמם, את תודה מהממת רבה. בעצמך. והיה כיף להגיע. הגענו הביתה, בדיוק בזמן כדי לסדר את כל הפריטים שאספנו. הנה כמה נקודות מפתח שאני אוהבת להקפיד עליהן. איזון גבהים. פריט גבוה יעמוד ליד נמוך. המרווח ביניהם לא יהיה גדול מחצי. צבעים. בחרו במניפת צבעים עדינה, כזו שתעבוד עם הצבעוניות של הבית ותדגיש אותה. כאן למשל בחרתי להדגיש את הגוון הוורוד שיש בבית. מיקומים. זכרו שהבית הוא לא מוזיאון, לכן הקפידו על סידור הדברים כך שלא יפריעו להתנהלות השוטפת של הבית. הכי חשוב, ליהנות. אקססוריז, כמו שכבר דובר כאן, הם התכשיטים של הבית, מקשטים את המרחב ומכניסים לו חמימות. אל תהיו קפדניים מדי, הרשו לעצמכם לגוון בסוג הפריטים, כי אחרי הכל זה מה שהופך את הבית לשלכם. הגענו לצלם במקסטוק כדי להראות לכם שאפשר לשדרג את הבית עם אקססוריז גם במחירים נמוכים, בלי לקרוע את הכיס ולעשות אחלה דברים ממש מגניבים. בואו תראו. אוקיי, אז לפני הכל מצטיידים בכפפות, שנוכל לאסוף את כל המצרים ולשמור על הבריאות שלנו. חשוב, חשוב, חשוב. ואנחנו כבר יוצאים לדרך. טוב, אז אחרי שהצטיידנו בכפפות, אפשר להתחיל ללקט דברים מהחנות. יאללה. טוב,
אז אחד הדברים הכי כיפים זה לתלות ולקשט על הקיר בעזרת כל מיני אקססוריז קטנים וחמודים. ובמקום שפשוט נניח אותם על הקיר ככה בצורה חסרת משמעות או איזשהו סדר מסוים, יש לנו כל מיני אפשרויות מגניבות של מדפים. למשל, תסתכלו על הדבר המגניב הזה. אפשר לראות אותו כאן. מין מדף כזה בצורת U, שמגיע בשלושה גדלים ובכל מיני צבעים מעניינים, ואפשר לשחק איתם ולשים עליהם כל מיני עציצים קטנים, נרות, דברים כאלו יפים. יש מדפים גם גדולים יותר. יש לנו את אלו, המדפי ברזל המגניבים האלה, שתמיד אנחנו יכולים להוסיף להם גם מסגרות של תמונות, עציצים, כל מיני דברים יפים שתכף נסתכל ונראה אותם בהמשך. ואם כבר אנחנו מדברים על עציצים קטנים שיכולים לבוא על המגש, תראו את הדבר החמוד הזה. קטן, חמוד, 10 שקלים. אפשר גם לצבוע אותו בבית למי שרוצה כדי להוסיף לו עוד קצת שיק. אני חושבת שלא צריך יותר מזה, לא מצריך תחזוקה, שמים את זה, נותן טיפה צבע, טיפה חיות לבית, ועוד אחד יפה שקפץ לי לעין תוך כדי. תראו את החמוד הזה. עציץ בסגנון של קלקטה, שיש קלקטה שהוא מאוד מאוד טרנדי עכשיו. קצת ירוק להכניס לבית עם סטנד חמוד, אפשר להניח אותו בפינת מזנון, על שולחן, ממש איפה שבא לנו על איזושהי שידה יפה בבית, ואנחנו מסודרים. בואו נמשיך. אז אחרי שדיברנו קצת על עציצים, מדפים, תכף נדבר גם על מסגרות. משהו ממש כיפי שתמיד אפשר לשחק ולהכניס איתו צבע לבית, זה כל מה שקשור בכריות וטקסטיל. תראו איזה שפע יש לנו פה, וזו רק ההתחלה, יש עוד בהמשך מלא כריות מגניבות שאפשר לשחק איתן. ומה שכיף, שגם מבחינת המחיר, כל כרית כזו עולה לעוד למשל 35 שקלים. יש לנו גם כריות ב-20 שקלים, אז אפשר לקחת, לשחק, להחליף. אם אנחנו רוצים להכניס כמה צבעים, אפשר תמיד לשלב ביחד, למשל חרדל, אפור, שחור, כריות לבנות, הן נעימות, יש להן דוגמה יפה. על ספה עדינה, נקייה, הופ, זרקנו זריקה של צבע, וכל הסלון שלנו נראה אחרת לגמרי. אז מה יותר כיף מלשמור ולהנציח רגעים כיפים בחיים ומיוחדים במסגרות עוד יותר מיוחדות ובמחירים ממש שווים. קבלו את המסגרת המגניבה הזו בצבעים שכבר דיברנו עליהם, בצבעי ורוד ופודרה שמאוד הולכים עכשיו. תראו את המחיר. אני תמיד אוהבת לעשות כמה מסגרות ביחד, להתאים סטים, לא סטים, אלא לשים אותם אחת ליד השנייה, להתאים שני גוונים, אפילו לשלב קצת בטקסטורות. ממש ככה, לשחק עם זה ולהיות יצירתיים. תרשו לעצמכם ללכת עם גדלים שונים של מסגרות. לא חייבים שהמסגרות יהיו זהות אחת לשנייה, לא חייבים בכל המסגרות לשים תמונות. אפשר לשים איזשהו פרינט מגניב, אפשר לשים תמונה מעניינת, לא חייב תמונה שלכם, אפשר איזשהו ציור יפה שאהבתם. עוד משהו מגניב שאני ממש אוהבת. קבלו את הארגזים המדליקים האלו. למשל לאחסון בחדרי ילדים. עכשיו לא חייבים לקחת את הארגז הזה כמו שהוא, קחו את הארגז הזה, צבעו אותו, שימו עליו וושי טייפ. תכניסו לתוכו את כל הצעצועים של הילדים, גם משהו יפה וגם משהו מאוד נוח ונגיש. מי לא אוהב ירוק בבית? אני מתכוונת לעציצים. וכמובן שהיום, עם כל אורך החיים המטורף שלנו, קצת קשה לתחזק עציצים אמיתיים, אז יש לנו חלופה לא פחות שווה ואטרקטיבית. קבלו את הקיר המטורף הזה של מיליון סוגי עציצים וקקטוסים וכל הדברים שאנחנו רק יכולים לדמיין שאפשר לשחק איתם בבית. עכשיו אני אומרת, קחו את הדברים, אבל לא להגזים. זאת אומרת, אפשר לקחת עציצון אחד קטן וחמוד, להתאים לידו עציצון אחד גדול, אולי זה טיפה גדול מדי, אבל להתאים גדול וקטן, לשחק ממש עם עניין הגבהים, לשים את זה באיזשהו כלי יפה, ולהניח אחד ליד השני, סיימנו. אנחנו לא צריכים משתלה בבית, אנחנו צריכים רק נגיעה קטנה של טבע. אם יש לנו איזשהו קיר פנוי ואנחנו רוצים
ממש לתת לו עניין, אפשר ללכת אפילו על הציץ יותר גבוה. שוב, לא לשכוח לשים אותו בתוך כלי. בתוך כלי יש גם היום מעמדים יפים, והופ, קיבלנו קיר שיש בתוכו עניין, ממש במעט מאמץ ובעלות מינימלית, במקרה הזה 50 שקלים. אפשר גם בעציצים לשלב צבעים, אם אנחנו רוצים, ויש לנו את התמיזה, להכניס קצת צבע. גם פה, במינון, בעדינות. תמיד זה כיף, תמיד זה מעשיר לנו את השולחן שלנו, בכלל. זה יכול להיות בשידה לצד המיטה, זה יכול להיות כמעמד על איזשהו ספר. זה למשל 25 שקלים. מה צריך יותר מזה? גם לחדר הרחצה מגיע טיפול מפנק. כלי לסבון, פח ואפילו מברשת אסלה. תוכלו למצוא סטים מהממים וממש איכותיים, כאלה שישדרגו גם את החדר הכי סטנדרטי. מה הכי כיף בעצם באקססוריז? שאנחנו לא חייבים לקחת ממש את המוצר ולהשתמש בו כמו שהוא. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת מוצרים שהם לא בהכרח לשימוש שחשבנו שהם, ולעשות להם איזשהו טוויסט. למשל, תסתכלו את הצנצנות המגניבות האלה, שהן ככל הנראה מיועדות, לא יודעת, לשתייה או משהו כזה, אבל קחו 2 כאלה, שימו אותם אחת ליד השנייה, למשל את הדבר הזה, את 2 הצנצנות האלו אחת ליד השנייה. אז יש לנו פה גם גבוה ונמוך, גם צר ורחב, גם איזשהו צבע עדין ונעים. מה צריך יותר מזה? ותראו את המחיר, 20 שקלים ו-25 שקלים. 45 שקלים, ויש לי סט מגניב לבית. עוד משהו יפה שאפשר לעשות, למשל, לקחת את הצנצנות ופשוט למלא אותם. יש לנו היום את כל האבנים עם הכיתובים, צדפים, חול, לא יודעת, תהיו יצירתיים. קחו את הצנצנת, תמלאו אותה. אז גם יש לכם משהו שאתם יצרתם, אפשר אפילו לעשות עם הילדים, משהו שאתם יצרתם ועשיתם. וגם עוד קצת צבע ועניין לבית. אז יש לנו פה עולם שלם של דברים שאפשר לשחק איתם, מה שנקרא צאו מהקופסה. לא חייבים ממש לקחת דברים כמו שהם, אפשר להיות יצירתיים, לגוון. תראו למשל את הכלים המדליקים האלה, סתם כאיזשהו כלי נגיד, צמר גפן. זה בכלל כלי לגלידה, אבל אנחנו יכולים לעשות לו הסבה. כל הכוסות האלה לאירוח, גם איתם אפשר להשתמש, או פשוט לשתות קפה. טוב, אז זה היה הפרק הראשון שלנו, מקווה שנהנתם. אנחנו נמשיך לצלם ולאסוף לכם דברים מגניבים. כמובן, לא נשכח להיות ממוגנים ולשמור על הבריאות. ואתם בבית, תשמרו על עצמכם, תנצלו את הזמן הזה לדברים טובים. לא לשכוח לעשות לנו לייק וסאבסקרייב לערוץ, כדי שתוכלו להמשיך ולהתעדכן בכל הפרקים החדשים שעולים. וכמובן, תכתבו לנו איזה פינה אתם שדרגתם בבית עם אקססוריז. יאללה, ביי!